שלושה מצרכים, 10 דקות של הכנה, ויש לכם עוגה, אימאלה של עוגה, אפילו בלי אפייה. בואו תראו ביחד איך אנחנו מכינים עוגה היסטרית. כל מה שצריך זה שרוול של פטיבר, ו5 כפות של ממרח שוקולד שאוהבים. אני ממליץ לכם כזה מגוזים טעים, אבל מה שאתם אוהבים. 0.5 כוס של חלב, לערבב הכל היטב ביחד, עד שאנחנו מקבלים בצק כזה, קצת מזכיר כדורי שוקולד, מעולה. שמה את זה בתבנית מרופלת בנייר אפייה, ומהדקת ומשטחת את זה ככה היטב, זה ממש כמו בצק זה עובד, ממש ככה. וברגע שסיימתי להדק, אני לוקחת 2 כפות של ממרח שוקולד, ומזלפת ככה יפה מלמעלה, וזה הכל אותו ממרח ששמתי בעוגה. מקפיאה, לפחות שעה, זה צריך להיות ככה כפור יציב, וזהו, אני מוציאה, מתחילה לחתוך את זה ככה לקוביות יפות, ואז יש לי את העוגה, אני אומרת לכם, הכי טעימה בעולם, כי זה כל כך טעים פטיבר ושוקולד, אז שאין סיכוי בעולם שזה לא יצליח לכם ולא יצא מושלם. והמתכון הכתוב אצלי באתר.